בלי הזמנה של הבצל. עכשיו אני חותך לאורך, לא לרוחב, לפי הקווים של הסיבים, כי אני רוצה לשמור על צורתו. ואני חותך דק מדי שלא יהיה חוטים, שהבצל לא יהפוך לחוטים. בוק על אש, נגיע של שמן מהשמן של השווארמה על מנת לנקות את הצירות, למרות שלפי הצבע אפשר לראות שהוא לחץ. שירד, אין מה להתרגש מזה. עכשיו, כמות יותר גדולה של שמן, נשתדל בלי הנוזלים. נוזלים זה המשקל למטה. יפה. והבצל. כן, כן, תעבוד גדולה, ברור. אנחנו יותר הרוויחו אלה שמוכרים שווארמה. אפשר להקפיד, אפשר לתרוח פחות עם לאבר. גם זה טוב, גם זה טוב, כמו שואל, מי שיודע. אני יודע, אולי. יאללה. אוקיי, ניתן גלה, תתקרב. הבשר שלנו תתקרב מעט. בר אחיזה, אתה נקרא, ונפרוס. פרוסות דקיקות של השווארמה על מנת שאחר כך יראה מוקל לגלור. זהו, זה מה שצריך להיות. פרוסות בדיקות, בדיוק כמו שנמכר ברחוב, למרות שהם עברו למכונת תספורת שמורידה רצועות בדיקות מאוד, ומה שמקבלים, מקבלים נפח, לא מקבלים משקל. צריך להיות 70 גרם ואין מצב כזה שיהיה 70 גרם. כמו שניתן לראות, זה עדיין לא עשוי. יפה. מה אני עושה עם כל החיתוך הזה? מחזיר חזרה לתוך הנוזל. ברור. אוקיי, הבצל שלנו קיבל צבע. בשלב הזה אני אוסיף לו גם המסלה. אוקיי, נשמע איך הוא יפתח. יפה, נפתח. המסן שהבאתי נשים כאן כפית וחצי, לא יותר, כיוון שהוא מאוד מאוד דומיננטי. Okay.
בית האש, למרות שעדיין לא מסוגל לחלוטין, כי עוד לא סיימתי לחתוך את השווארמה. אין טעם לשרוף אותו עד הסוף. מקובל בדרך כלל לחתוך עם סכין מסור, אבל היא קורעת את הבשר. היא טובה לבשר צלי, לגושים, ולא לרצועות דקיקות, כמו שאני רוצה לקבל כאן. אין סיכוי שאני צריך לחתוך איתה, אלא אם כן אני אוריד לעצמי את האצבעות. השאיפה היא לחתוך בחיתוך אחד ולא לטייל קדימה ואחורה. אם מתחילים לטייל קדימה ואחורה, זה אומר שהסכין לא מספיק חדה. יפה. זהו, הכל חתוך. מנה אחרונה. נערבב את זה היטב בתוך הנוזלים. ניתן לזה קצת לעמוד. וכמובן, ננהיט שוב את הווק עם הבשר. נביא את הבשר בתוך הווק. כמובן שאני לא צריך את כל הנוזלים האלה, אז קודם נסנן. אין צריך שתהיה אמבטיה, אנחנו לא רוצים לבשל, אנחנו רוצים להקפיץ ולטבל בכיוון נוסף. חלקו כבר שמתי את הגר המסלה, מה שנשאר זה הסומה, שייתן לנו מעט חמיצות בצבע. ומאת הרחש בחש של הבצל, כמו שאמרתי, נביר, לא רואים, מדרור שלא רואים. נסנן את רוב הנוזלים, אני צריך בהם. יצאתי מעט נוזלים מהאגרה של המסננת. לא צריך יותר מדי, כי הבשר הוא לא ממש חי, אלא הוא על סיומו של בישול. עוד הוא יותר מדי, מתייבש לגמרי, מתקשר עם כל דבר. זהו, עכשיו נשים כפית של סומת. עוד כפית, שתי כפיות של סומת. זהו, לא יותר מדי. נראה לכם שווארמה ביתית מהמעלה הראשונה.
בכל זאת נשפר קצת טעם עם מלח. לא הרבה. נזר. מה שנשאר לי זה לכם נגד הזבובים. אבל יותר נכון מה שאני אעשה. רבותיי, אתם איזה צד להתחרר. נשים מסנן את הפוכה ולא נעשה. הגיע הזמן להוציא את הבשר מהחצין. כמו שאמרתי, החצין הזה מגולען ומגרוען. נבן, נתגבר על הבעיה. כפי שניתן לראות, יש גרעינים. עכשיו, מה שאפשר לעשות זה פשוט קצת לעמול ולהסיר אותם. כמובן שאנחנו מאבדים מהנפח של החציל, אבל גם נפטרים מהגרעינים. אם לא, אם למשל מבשלים או דברים כאלה, אז בסדר, נשאר. מרוויחים נפח. זה כמו שבקציצות שמים לחם. טוב, נחתוך את זה לחתיכות גסות. חזרה לכלי. לימון 30 שניות מיקרו, עיסוי חזק, נסחט אותו, זה מה שקורה. או מה יוצא, יותר נכון, כאשר מיקרו, לישה וסחיטה טובה, כלום אין בפנים, נקי לחלוטין. טוב, כפית מלח. יש פה שני שני שום כבר שגירעתי. לימון. ופטרוזיליה. יפה, נכון? מה תאריך היום? נו? שני לחודש. ומתי זה? 30 לחודש, הקודם. תראי, נכון? יופי. למה? תסתכלו איך אני חותך ותבינו. זו, חציל בלימון, שום, פטרוזיליה. אני מאוד אוהב במיונז, אבל לא חפר. גם אם נתחיל, הכל הולך. רק שאז אני חותך את זה, קוצץ את החציל דק, ונוח כאן, ונשאר בושי. תן לו לעמוד, נטעם, נשפר טעמים. משהו קטן. משהו קטן. קטן, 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 איפה אתה עובר הזמן? הנה. לא. ברח? הנה, יש. כמון, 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 כמון. כן. פופ. בדיוק. עברית צריכה? קמצוץ. יפה. מה עוד נעשה? מלפפון בשמיר עם חומץ וסלסה של עגבניה פיקנטית. אני אוהב את זה עם כוסברה, יש כאלה שלא, נשים פטרוזיליה. זהו, תן לזה לעמוד.
נוציא את העוקץ, נתפיל פריזין משוננת, הכי פשוט. פומפיה גסה. אני יודע שאני יכול לעשות את זה במכונה, אבל אני אוהב חתיכות של עגבנייה בסלסה, ולא משהו תחום לגמרי. יש לי קולפן מעולה שבעזרתו, יש מי שמכיר אותו או לא, שיניים, בעזרתו אני יכול לקלוף את הקליפה בקלות יתרה, ואז אין לי בעיה לגרר את כל העגבנייה בלי קליפות, בלי כלום. אז לחלוטין, מה שנקרא, צריך להיזהר על האצבעות כמובן. אוקיי, עגבנייה מגוררת, שאין שום חבירה, כיאה לסלסה. קלף פלסטי, שתישאר נעלי אצבעות, אחרת אגמור את המלח, גירור המתמיד של החומפייה. זהו. הלאה. לימון. רואי, ראית? לא ראית? לימון. כן. אוקיי. ומלח. כפית. ו... שילי חריף. שילי, מה זה חריף? שילי, שילי, שילי. זהו, שילי מרסיקני. ככה. ו... ברור, פטרוזיליה, נו, דיברנו. ככה. לא סיימנו, כי זה להוסיף גם שמן. אני לא שם שמן זית, בגלל שהוא גם דומיננטי והוא גם נקרש במקרר ולא יפה. יפה. זהו. שמן חמניות, שמן דירה, שמן מה שבא לכם. מי שאוהב יכול לשים גם שמן זית, ברור. לא, הרי לכם סלסה למופת. הפליטה, נראה שלא צריך עוד טיבול, וכמובן לימון. נשים עוד קמצוץ של מלח. לימון לא צריך. לא. מלפפונים. נחתוך לאורך לשניים. נצמיד אחד הראשון ליד השני וזהו. ככה נחתוך אותם. כלי, חומץ, מלח, שמיר, נגיעה של סוכר, כן, חומץ סוכר, כן.
לא. לא היה רעיון טוב. רמו למה בן, נסיים. חומץ. מלח. לא לזוז טמבל. חצי כפית. וכמנתק, אני לא אשים סוכר, אני אשים מירין. כן, מירין. מירין מתוק. יפה. ו... שמיר. ומתי זה? גם 130 לחודש. יפה? זה צריך מדי פעם להרבב, שיספוג טעמים, אי אפשר להכין וישר לאכול. ו? טחינה, נלך להכין. טוב, יש לי פה טחינה שהגיעה לתחתית. כמובן שיש עוד, אבל בתחתית. אבל הבעיה היא שהיא מתקשה למטה. ולכן מה שאני עושה, ופה נעשה לגרד נוסיף מי קרח בפה כמו ככה אני צריך להוסיף וזהו ונדיר את זה לכאן ברור ששום משום שום דבר לא זז וכמובן נצטרך להוסיף מים קרים. מים קפואים כדאי לשים, מלבין יותר טוב את הטחינה. נגיעת לימון, מים. רצו לדלל אותה תחינה כי למרות שאנחנו מכינים אותה וחושבים שהיא מוכנה היא ממשיכה לספוח נוזלים כאשר היא עומדת במקרר ואז מה שאנחנו מקבלים מקבלים תחינה מגובשת ואז צריך להוציא את הכל בחזרה ולהתחיל לפתוח וכיוצא בזה נסיים עם לקקן כף יכול לגרד את הקירות, מה שמטריפה לא מסוגלת לעשות ובוודאי לא את התחתית אפשר עוד נגיעה של מים נעביר בכלי יש כאלה שאוהבים לשים כמול לא מחויב המציאות זה לא חומוס אתם אומרים שזה נוזל, לא רואים, בטח שלא, נו. למה אתם לא אומרים? אוקיי. רואים שזה נוזל. כמו שאמרתי, זה יעמוד במקרר, זה יתגבש. סיימנו, צלחות. טוב, נעשה שווארמה של לפלפים.
ככה. עכשיו נחמם את זה. למה לא חיממתי קודם? כי אז לא יכול לחתוך. זהו. יש אמבטיה. נחמם את שניהם שיהיה פרשי. ונמשיך. טוב, חצי מהעבודה כבר עשיתי. סומק, בצד עם סומק, מפפונים בחומץ, חצילים בלימון ושום פטרוזיליה, סלסה של עגבניה בלימון ופטרוזיליה ושום יופי, ושעתה, קצת חריפות. פה חיממתי את הלחם אחרי שחתכתי, הוצאתי את הליבה. מה שעכשיו זה כמובן המוצר שלשמו התכנסנו, שים בצד למטה, לא להתגנב. מספיק, לא? עוד לא? יפה. יאללה, נו. ומלמעלה, כמובטח, תחינה משובחה. זהו רבותיי, הרי לכם שווארמה, תוצרת בית, לטעמי, יותר טובה, מהנקנה, יותר בריאה, יודעים מה יש בפנים, ותיאבון, תהנו. ידעתי ששכחתי משהו, למה אתם מזכירים לי? ניסיתם פעם לאכול שווארמה בלי קלמטה? ביחיית. נכון שביחיית? יפה. זהו. עכשיו אני רגוע.